אוקיי. אז אחלה. אז זה שם ההרצאה שלנו, וכמו שתום קצת אמר, מה שנדבר עליו היום זה בעצם כל מיני טרנדים בעולם האנג'ינירינג שאני מניח שכולנו מכירים, אבל נדבר עליהם זווית טיפה שונה, ובאמת ננסה לראות איך הטרנדים האלה נראים כשהם פוגשים את עולם הסטארט-אפים, שהוא עולם שהוא קצת שונה מעולם של חברות יותר גדולות. אגב, זה לא בהכרח אומר שזה חייב להיות סטארט-אפ, אולי זה יכול להיות איזושהי קבוצה בחברה יותר גדולה שמתחילה לעבוד על איזשהו מוצר חדש, ומבחינה מסוימת הם מנסים לעשות משהו שהוא דומה למה שאנחנו עושים בסטארט-אפים כמו פה בטימייט למשל. אז עם זה בואו נתחיל לרוץ, ושוב כמו שתום אמר, אני מזמין אתכם לכתוב מה שבא לכם ואיזה שאלות שאתם רוצים בצ'אט, וננסה לענות על כל דבר. גם אם אני לא אספיק לענות לכם במהלך ההרצאה, בסיום ההרצאה אני עדיין פה ואני אמשיך לענות על שאלות בצ'אט, וזהו. אז בואו נתחיל. אחלה. אז מילה וחצי עליי, זה השם שלי, זה מה שאני עושה היום, פה למדתי ואלה מקומות שעבדתי בהם בעבר, ובגדול זהו, חלק הפחות מעניין, בואו נמשיך, אני עובד ב-Hysolate, אני גם לא אחפור על Hysolate, סטארט-אפ סופר מגניב בתל אביב, אנחנו מפתחים מוצר ממש ממש מגניב, שהוא נע בין עולמות ה-IT לעולמות ה-Cyber Security, ומביא טכנולוגיה שאנחנו מאמינים שהולכת לשנות את העולם, אז אתם מוזמנים, אם בא לכם, להיכנס לאתר שלנו ולקרוא קצת יותר ולהתרשם יותר, וזה די בגדול מה שאני הולך להגיד היום על Hysolate. שקופית שאני גם לא אדבר יותר מדי, אבל היא קצת באה להראות לכם את המסע הארכיטקטורה שאנחנו עברנו בכמה שנים האחרונות, מאז שהיסולט קמה, אז היסולט קיימת כבר כמה שנים, ובאמת שיצאנו לעשות הכל מהכל, הסטארט-אפ הזה התחיל כמונוליט, באיזושהי נקודה בסוף 2018 התחלנו לשבור את המונוליט הזה לחתיכות יותר קטנות, הפכנו מוצר און פרמי למוצר שהוא גם סאסי, ולקראת סוף 2020, בערך לפני קצת פחות יותר משנה, קרה אירוע מרגש, ובעצם סוג שזרקנו הכל לפח והתחלנו לבנות בצד הקלאוד שלנו מוצר מולטי-טננט, קלאוד נייטיב מאפס, אתם יכולים לראות פה גם טעימה מהטכנולוגיות שעבדנו איתן בתחילת הדרך והדברים שאנחנו עובדים איתם היום, אז באמת עברנו למקום שונה לחלוטין, ולמדנו הרבה מאוד דברים במהלך הדרך הזאת, ובעצם ההרצאה הזאת באה בין השאר לספר לכם כל מיני תובנות שלמדנו, ומה הוביל אותנו בבניית הארכיטקטורה במוצר הסאס החדש שלנו בשנה האחרונה. אז בהרצאה הזאת אנחנו הולכים קודם כל לדבר על טרנדים, אז אי אפשר לדבר על טרנדים בלי להראות איזשהו גרף של גוגל טרנדס, אז מה שאתם רואים פה זה בעצם שלושה גרפים שאני אשמח לראות בצ'אט, אם בא לכם לנסות ולנחש מה זה הגרפים שאתם רואים פה ומה הם מייצגים, כמו שאתם יכולים לראות יש פה שלושה, הטיימליין פה הוא מתחילת 2011, בעצם 10 שנים אחורה, עד להיום, ואם ניחשתם נכונה, אז הגרף הכחול הראשון זה באמת גרף של מיקרוסרוויסס, ושל אנשים שחיפשו את המושג מיקרוסרוויסס בגוגל. הגרף האדום הוא CICD, והגרף הצהוב הוא סרברלס. ועוד חידה מעניינת זה מה בדיוק קרה פה בפיק המוזר הזה, שפתאום אנחנו רואים שיש איזושהי ירידה שהתחילה שם. אז אם ניחשתם נכונה, אז כן, מדובר בפברואר 2020, ובעצם פרוץ הקורונה, כנראה שהרבה אנשים הפסיקו לחפש איך לפתח מיקרוסרוויסס וחיפשו דברים אחרים כמו מקדם הדבקה ומושגים שאנחנו פחות אוהבים ולאט לאט מקווה לראות וגם רואים את זה אולי פה קצת בגרף שהולכים לצאת מזה ובעצם היום אנחנו מדבר הרבה על מיקרוסרוויסס ובעצם על עוד כמה טרנדים שהם כזה מסביב והם קשורים למיקרוסרוויסס בדרך כזו או אחרת אז גם פה CICD וסרוורלס זה מושגים שכולנו מכירים והם מאוד משיקים למושג הזה שנקרא מיקרוסרוויסס, ובעצם מה שאנחנו הולכים לעשות זה לדבר על הטרנדים האלה ולא נסביר אותם, אלא יותר נגיד מה קורה כשהם פוגשים את המציאות של סטארט-אפים. ובשביל זה צריך לדבר קצת על סטארט-אפים וגם בשני משפטים נגיד מה מיוחד כל כך באנג'ינירינג, בסביבה כזאת של סטארט-אפ, אז אי אפשר לעשות את זה ולדבר לקהל של אנג'ינירס בלי להציג איזשהו מים, והמים שיש לנו פה היום באמת מנסה לעשות השוואה בין Enterprise Company לסטארט-אפס, אז
בעיניי זה מים חמוד, אבל כוכבית קטנה, לא לגמרי מסכים איתו באיזשהו מקום, ותכף אני אסביר למה. אז כשמדברים על אינג'ינירים בסטארט-אפ, יש הרבה דברים שכנראה הם די קונסנזוס, אנשים יודעים שכשאתה עובד בסטארט-אפ, כנראה אתה רוצה לדלבר מאוד מאוד מהר, רוצים לפתח סופר מהר, ורוצים גם להיות מסוגלים להגיב נורא נורא מהר, אם יש לקוח עכשיו שיש לו איזושהי בעיה, או אם יש פיצ'ר שמבינים שהוא עם פוטנציאל מאוד גדול, רוצים להיות מסוגלים להגיב מאוד מאוד מהר ולהצליח לשנות את המוצר בקצב מאוד גבוה. עד כאן מה שאני חושב שהוא יחסית מאוד קונצנזוס. הבעיה, זה מה שגם אנחנו חווינו, הרגשנו בתחילת הדרך בהייסולט, שהרבה פעמים קל לזנוח עוד שיקול שהוא סופר חשוב בסטארט-אפים, וזה שאתם רוצים גם להיות מהירים לאורך זמן, ואנחנו עדיין יהיה סטארט-אפ עוד חצי שנה מהיום, ועדיין יהיה סטארט-אפ עוד שנה מהיום, ואם לא ניקח את זה בחשבון, אנחנו עלולים לראות לעצמנו ברגל ולהגיע למצב שאנחנו עם קוד שאנחנו לא מצליחים לזוז איתו מהר ולא מצליחים להישאר באותו קצב שהיינו בו בהתחלה, ובגלל זה אני אומר, המים הזה הוא נחמד, אבל אם הייתם שואלים אותי, אתם לא כל כך יכולים להיות ברברים כאלה כמו בתמונה למטה ששוכחים מהכל, אלא כן צריכים להיות מין, בוא נגיד, כאלה לוחמים יוונים שבנשמה שלהם אולי הם יודעים לעשות קצת יותר דברים, אבל הם כן רואים בעתיד איך הדבר הזה נבנה למשהו שהוא טיפה יותר יציב ומשהו יותר מסודר שיכול גם לגדול ויכול להצטרף הרבה מפתחים אחרים ולעבוד עליו בצורה אפקטיבית. אז זה ככה טיפה קונטקסט על עולם הסטארט-אפים, אז ככה keywords שאתם תשמעו אותי אומר פה כל היום בהרצאה הזאת, זה דברים ששורים לקפסיטי, ולוסיטי, אג'יליטי וכו' וכו', ובעצם כל ההרצאה הזאת היא באמת באה להסתכל על הטרנדים מתוך הזווית המיוחדת הזאת של סטארט-אפים, ובעצם בנייה של מוצר חדש לפני שיש לו מיליוני לקוחות ויודעים שזה משהו שהוא עובד ורוצים להשקיע בו מיליוני דולרים ומאות מפתחים ומפתחות שיעבדו עליו. אז עם זה בואו נצלול ישר לבשר שהרצה, ובעצם הטרנד הראשון והמרכזי יותר שאנחנו הולכים לדבר עליו היום, זה טרנד שכולנו מכירים של מיקרוסרוויסס, וכדי להתחיל בטופיק אוף, אני רוצה שנתחיל עם איזשהו סקר קצר שאני מזמין אתכם להשתתף ולענות עליו, שקשור לאיזה ארכיטקטורה אתם עובדים בה, אז בואו נראה אולי תום תוכל להעלות את הפול שלנו. אז צריך לקפוץ לכם כרגע על המסך איזשהו סקר, ניתן לזה כמה שניות מוזמנים לענות. בואו ניתן לזה עוד איזה... נגיע נראה לי זה 45. יאללה, מגניב. אוקיי, מגניב. בואו נשתף איתכם את התוצאות, אז כן, אז באופן כנראה לא יותר מדי מפתיע, אנחנו רואים שהרבה מהחבר'ה פה עובדים כבר היום בערך 50% על איזושהי תשתית שהיא תשתית מיקרוסרוויסס, עדיין יש 20% שעובדים על מונוליט, וגם זה, אני חושב שבמידה מסוימת זה לא מפתיע, ואני תכף אסביר למה אני חושב שזה לא מאוד מפתיע, וגם יש נתח בלתי מבוטל שבעצם נמצאים במין תהליך מעבר כזה של מונוליט למיקרוסרוויסס. אני חושב שבבוטום ליין אחד הדברים שאפשר להסיק מפה זה שכמעט חצי מהמשתתפים במיטאפ התחילו את הדרך עם מונוליט, ככה או ככה, ולא התחילו ישר עם ארכיטקטורה של מייקרוסרוויסס. מגניב. יאללה, בוא נסגור את הפול ונמשיך הלאה. עכשיו, יאללה. אז... אישור קו סופר קצר על, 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 על מונוליט מיקרוסרוויסס, שוב, אני לא אתעכב על זה, אני מניח שרובכם מכירים את הדברים האלה ואת האלטרנטיבות, אז תמיד כשאני חושב על, על מונוליט, זה נשמע לי כמו שם של איזושהי מפלצת ענקית ומפחידה, וזה מזכיר לי במקרה הזה את סלי מפלצות בעם, שהוא מין מפלצת ענקית כזאת שיכולה להפחיד, ובכל זאת אנחנו רואים שהרבה סטארט-אפים קטנים והרבה חברות, הם בכל זאת מתחילים את הדרך, עם האופציה הזאת של מונוליט, בגלל שבאמת יש הרבה יתרונות מיידיים בלבנות ארכיטקטורה בצורה של מונוליט, בגדול פשטות, זה במילה אחת, מכל הבחינות, מבחינה של איך שצריך לדבר זה סטאפ והתשתית, והיכולת שלנו לעשות מוניטורינג ודיפלוי ודיבאגינג לדבר הזה, זה משהו שהוא יחסית, בטח בתחילת הדרך הוא מאוד פשוט, מאפשר לנו לרוץ סופר סופר מהר, ובאמת הבעיה המרכזית של הדבר הזה, it doesn't scale, ואני חושב שהנקודה פה זה scale לא רק מבחינת performance, שזה מה שהרבה פעמים חבר'ה אוהבים ישר לקפוץ על זה, עניין performance, אוקיי, מה יקרה כש,
יהיה לנו מיליון משתמשים, אז אוקיי, אז כשיהיה לנו מיליון משתמשים, יהיה לנו גם מלא כסף ומלא עובדים, ואז נשפור את הדבר הזה למיקרוסרוויסס ויהיה בסדר. אני חושב שהבעיה האמיתית היא, מתחילה הרבה לפני הסקייל של הפרפורמנס, היא מתחילה בסקייל של מספר שורות קוד, וסקייל של מספר מפתחים שרוצים לעבוד על אותו מוצר, והרבה פעמים ארכיטקטורה של מונוליט, היא מתנפחת בצורה שהיא קשה, קשה לעבוד איתה במספר צוותים, וקשה לעבוד איתה במספר מפתחים מאוד גדול, ועוד הרבה חסרונות שהם באזורים האלה, כלומר, לאו דווקא פרפורמנס בהכרח. And yet, מאוד קל, אז עדיין אנחנו רואים שהרבה חברות סטארט-אפ מתחילות בדרך כזאת. מצד שני, יש לנו את המיקרוסרוויסס, במקרה הזה, אם המונוליט היה סלי, אז המיקרוסרוויסס שלנו זה מייקרוסופסקי והכפילים שלו, ובאמת כולנו מכירים את היתרונות הנפלאים שיש אצל מיקרוסרוויסס, שאני לא אתעכב עליהם, בין השאר סקלביליות, גם מבחינת פרפורמנס, היכולת שלנו לעשות להם דיפלוי בצורה שהיא נפרדת, האונרשיפ שאפשר לחלק את המיקרוסרוויס הזה האלה בין אנשים ובין צוותים בצורה שהיא מאוד מבודדת, ולכל צוות יש את העצמאות ואחריות לסרוויסס שלהם, ועוד דברים נפלאים כמו זה שאפשר להשתמש בשפות תכנות שונות, ואולי הדבר הכי חשוב, אפשר להגיד שאתם עושים מיקרוסרוויסס, שזה תמיד כיף ועושה תחושה חמימה בלב, ועם זה אנחנו עכשיו נצלול למה שנקרא סטארט-אפ ריאליטי ו המייקרוסרוויס ריאליטי ומה הבעיות שמתחילות לצוץ ברגע שמתחילים לעבוד עם מיקרוסרוויסס ובטח ספציפית בעולם של סטארט-אפים. אז אני חושב שהבעיה הראשונה שהיא ישר קופצת לעין והיא קצת קשורה לבסט פרקטיסס של מיקרוסרוויסס, שאני לא אתעמק בהם יותר מדי, אבל אחד הבסט פרקטיסס שיש במיקרוסרוויסס זה להעדיף דופליקציות על פני קאפלינג. כלומר, אנחנו רוצים שהמיקרוסרוויסס שלנו יהיו עצמאים ויהיו יכולים להיות דיפלויבל בצורה שהיא בלתי תלויה במיקרוסרוויסס אחרים, לא ישברו מיקרוסרוויסס אחרים, ואחד המשמעות של זה זה שבאמת אנחנו נעדיף הרבה פעמים לעשות דופליקציות לדברים על פני קאפלינג. והדבר הזה הוא כואב. איפה זה בא לידי ביטוי? זה יכול לבוא לידי ביטוי בכל מיני בוילר פלייטס ויוטיליטיז שיש לכם שאתם צריכים בכל מיקרוסרוויסס בעצם. זה יכול להיות דברים שקשורים ל-error handling, וזה יכול להיות דברים שקשורים לסט-אפ של הסביבה שלכם, וזה יכול להיות utility הכי קטן שאין לו איזשהו package open source שעושה אותו, ואתם הייתם צריכים לכתוב קוד, שאתם רוצים להשתמש בו, לא משנה באיזה מיקרוסרוויס, הדבר הזה הוא נהיה באמת קצת טריקי. עוד דברים שיכולים להציג שם זה קודם קונפיגורציות, דברים שקשורים למשל קונפיגורציות של build, או קונפיגורציות של טסטים, או קונפיגורציות של linter שיש לכם, שאתם רוצים להשתמש בו בכל המיקרוסרוויסס, אז הדבר הזה יכול באמת טיפה לכאוב. ועם זה אני רוצה לשתף איתכם נגיד סתם איזושהי דוגמה לקוד סניפט אמיתי מהסורס קונטרול שלנו. מי שבמקרה הזה אנחנו, סתם שתכירו, אנחנו, אתם רואים פה קוד של TypeScript, אנחנו עושים משתמשים ב-TypeScript, קודם, הבקר שלנו כתוב ב-Node.js, ופה מה שאתם יכולים לראות, כל מי שיצא לו פעם ליצור אפליקציה חדשה ב-Node.js, הוא מכיר את הטקס הזה של יצירת אפליקציה וכל מיני קונפיגורציות ובוילרפלייט כזה בסיסי, שצריך לעשות, כמו להגדיר איזה HTTP headers ומה ה-cache headers שאתם משתמשים בהם, ולהגדיר איזשהו לוגר ולהגדיר כל מיני דברים מסביב. אז זו דוגמה קלאסית לבוילרפלייט כזה שאתם עשויים להצטרך לשפר בצורה כזאת או אחרת. עוד משהו שיש לנו פה, אז מי שאי פעם כתב קוד ב-JavaScript או ב-TypeScript, מכיר את הזוועה הזאת שנקראת undefined, ובאמת ב-JavaScript יכולים להיות כל מיני טריקים לגבי איך בודקים שמשהו defined או לא defined, ובמקרה הזה רואים פה סתם איזושהי מתודת עזר כזאת שעל הצורך שלה או אם היא כן שימושית או לא שימושית אפשר להתווכח בדיון נפרד, אבל זה פחות מעניין להיום. והיום הפואנטה היא שלא משנה באיזה שפה אתם כותבים ואיך המוצר שלכם נראה, יהיה לכם utilities של החברה שלכם ושל המוצר שלכם, ואתם תרצו לבנות כל מיני utilities שלא בהכרח יש ב-third parties זמינים, ואתם כנראה תצטרכו לשכפל אותם בצורה כזאת או אחרת, או שתצטרכו למצוא דרך לשתף את הקוד על פני כמה סרוויסס, מייקרוסרוויסס שונים. עוד דוגמה שאחרונה בחלק הזה, אז מה שאתם רואים פה לדוגמה זה קונפיגורציה של לינט. יותר נכון אתם רואים את אולי 20 שורות הראשונות של הקונפיגורציה, זה קובץ שהוא הרבה יותר ארוך ומדבר על כל מיני רולים שאצלנו לצורך העניין מרחיבים את ה-recommended lint שמציעים ב-ESLint, וגם הדבר הזה צריך למצוא, או שמשכפלים אותו על פני כמה מיקרוסרוויסס, אפשר להגיד שיש לזה יתרון מסוים, מבחינה מסוימת, כי אם יש כמה צוותים, עכשיו כל צוות יכול להחליט מה הקונפיגורציית לינט שהצוות מעדיף, יש שיגידו שזה נוח, מצד שני יש שיגידו,
אוקיי, בס, אבל יש לנו פה פגיעה בקונסיסטנטיות בחברה שלנו, ועכשיו יש צוותים עם קונפיגורציה א', ויש צוותים אחרים עם קונפיגורציה שהרבה יותר מקלה, והדבר הזה הוא יכול להיות עם אוברהד מעצבן. ועכשיו נשאלת השאלה, האם זהו, זה הדבר היחיד שמשופר? אז כמובן שהתשובה היא לא. יש פה עולם שלם שהוא עוד עולם שמאוד מאוד מאוד יכול לפעור, וזה עולם של דאטה. וגם העולם הזה מתחק לכמה דברים. הדבר הראשון שמי שמכיר את ה-Best Practices של Microservices, אז הרבה פעמים אחד ה-Best Practices זה גם לא לעשות coupling של דאטה. אז כל מייקרוסרוויס, אנחנו רוצים שהוא יוכל להיות עצמאי גם ברמת הדאטה, אז בין אם זה דאטאבייס נפרד, בין אם זה איזשהו דאטה סטור שהוא נפרד, ובטח שלא רוצים לשתף סכמות של דאטה, כל מייקרוסרוויס צריך שיהיה לו את הדאטה שלו. הדבר הזה הוא נחמד מאוד בתיאוריה, מה שקורה בפועל הרבה פעמים, זה שגם אם אתם עושים חלוקה יחסית טובה של מייקרוסרוויסס על פני הביזנס דומיינס במוצר שלכם, אתם עדיין עלולים למצוא את עצמכם בסיטואציה שחלק מהסרוויסס אולי לא צריכים בדיוק את אותה סכמה, אבל בוא נגיד הם צריכים אולי 50% סכמה משותפת או 70% סכמה משותפת, ואת הדבר הזה צריך לתחזק, זה ליטרלי עוד קוד שאתם צריכים איכשהו לתחזק ואיכשהו לטפל בו, לפעמים לדאוג גם שהדאטה סטורס האלה יהיו מסמכרנים, והדבר הזה יכול מאוד לכאוב. ומעבר לזה אני גם אגיד, מעבר לסכמות גם יש עולם שלם של כל מיני רפרים שקשורים לדאטה, כל מיני extensions שאתם, לא משנה באיזה, בואו נגיד איזה דאטאביס קליינט אתם משתמשים כדי לדבר עם הדאטאביס שלכם, כנראה תמיד תהיה עוד פונקציונליות שאולי אתם רוצים אצלכם ולא נמצאת out of the box בקליינט הזה, ואתם רוצים להרחיב אותה ואותן הרחבות, זה עוד קוד שיצטרך כנראה להיות duplicated, אלא אם כן יש לכם איזשהו פתרון אחר שאתם עושים. אז גם פה יש פה איזושהי דוגמה מאצלנו, שוב אתם רואים פה טייפסקריפט, אני אתרגם קצת מה אנחנו רואים פה, למי שפחות מכיר טייפסקריפט, אז יש לנו פה איזשהו אינטרפייס ממשק שאנחנו בתוך Hysolate הגדרנו, ומה שהוא עושה הוא בעצם מרחיב איזשהו אינטרפייס, מה שנקרא out of the box, את הוונילה אינטרפייס של מונגוס, שזה בעצם הקליינט שאנחנו משתמשים בו כדי לדבר עם MongoDB, ואתם יכולים לראות פה כל מיני פונקציות שהן לא נשמעות מאוד מפתיעות, והגיוני שתצטרכו אותן אם אתם עובדים בכמה מיקרוסרוויסס עם אותו דאטאבייס, יכול להיות שכל המיקרוסרוויסס יצטרכו אותו, כמו למשל פונקציה של Safe Create Collection, או לא יודע מה עוד יש פה, לעשות Drop Index בצורה שהיא safe, או לעשות איזשהו Aggregated Count, כל מיני פונקציות שבמקרה שלנו הבנו שאנחנו צריכים אותם בכל מיני מקומות, אז זה גם משהו שיכול להיות משופר ויכול לכאוב מאוד. מה קורה כשבאמת הקוד דופליקיישן פוגש את עולם הסטארט-אפים? אז קוד דופליקיישן תמיד כואב, אבל כשהוא בעולם הסטארט-אפ הוא כואב פי 10, והסיבה היא שבסטארט-אפים באופן טבעי כותבים ימבה קוד, אין עדיין מוצר ורצים מאוד מאוד מהר, ופשוט ליטרלי כל יום אנחנו כותבים המון המון שורות קוד, וברגע שכותבים הרבה מאוד שורות קוד, הדבר הזה נהיה הרבה הרבה יותר כואב, וכמובן שיש פה פגיעה קשה ביכולת של הצוות לשמור על ולוסיטי גבוה ולרוץ מאוד מהר. ועוד דעה נוספת שיש בסיפור הזה, זה שאינהרנטלי יש פה איזשהו אינקונסיסטנסי, אם באמת המיקרוסרוויסס הם מפוצלים והם לא קאפלד, אז יש פה מצב שבו, למשל, אם לכל מיקרוסרוויסס אמרנו יש קונפיגורציית לינק משלו, או כל מיני סטינגס שהם עצמאים משלו, יכול להיות לנו איזושהי אינקונסיסטנסי בארגון, והדבר הזה כואב ברגע שלמשל מייקרוסרוויס יכול להתפצל לשני מייקרוסרוויסס או דברים בסגנון הזה, זה יכול סופר להציג. עם זה בואו נמשיך לחיסרון הנוסף שלנו, וזה מה שנקרא DevOps Overhead. אז פה גם יש כמה בעיות, אני ארוץ עליהן יחסית, אחת הבעיות המרכזיות זה נושא האינטרפייסים. כל הממשקים של הסרוויסים עצמם, בין אם זה אחד עם השני, בין אם זה עם ממשקים חיצוניים, לדברים שלא היו קיימים לנו בארכיטקטורה של מונוליט, ועכשיו אנחנו צריכים להתחיל להתמודד איתם, אנחנו צריכים לענות על כל מיני שאלות, יכול להיות שאנחנו צריכים פה message queues, כמו, לא יודע, Kafka, RabbitMQ, whatever you use, אז אלה דברים שלא היו קיימים בעבר, ואנחנו צריכים לתחזק אותם מכל הבחינות ולעבוד איתם. נושאים נוספים של עוד דאטאבייסים שיכולים להיות לי פה, דאטה מיגריישנס, שזה נושא שיכול להיות סופר כואב, ואנחנו צריכים איכשהו להתמודד איתו, כשבמונוליט אולי התמודדנו איתו בצורה מאוד פשוטה, פה אנחנו צריכים למצוא לו איזשהו פתרון, ועוד בעיות כמו deployment, CI וכו'. נראה לי הכאב פה הוא ברור, ברגע שבעולם הסטארט-אפ מתקשים את הדבר הזה, מאוד מהר ארכיטקטורה שלנו יכולה להיות מאוד מורכבת, ובאופן טבעי,
מייקרוסרוויסס זה מול מונוליט, זה ליטרלי לקחת קוד קומפלקסיטי שהיה במונוליט ולתרגם אותו לארכיטקטורל קומפלקסיטי שבא לידי ביטוי במייקרוסרוויסס. והדבר הנוסף שיש לנו פה זה כל נושא האובזרבביליטי, שבאופן טבעי הוא גם יהיה מאוד מאוד מורכב, לעשות מוניטורים ולעשות לוגינג לארכיטקטורה של מייקרוסרוויסס זה משהו שהוא טיפה יותר קשה, שהרבה דברים שיכולים לקרוא בדרך, הארכיטקטורה היא יותר מורכבת, להבין את התמונה הגדולה, את הביג פיקצ'ר, זה משהו הרבה יותר מורכב, גם מבחינת רמפ-אפ של עובדים חדשים, וגם מבחינת היכולת שלנו לדבק בצורה מהירה, להבין מה הרוט קוז של כל מיני באגים אנד-טו-אנדים שיש לנו במערכת, זה משהו שהוא יחסית מאוד קשה. ופה יש לכם לדוגמה ארכיטקטורה אמיתית, דיאגרמה אמיתית של המייקרוסרוויסס ארכיטקטור באמזון מלפני כמה שנים, אז באמת הדבר הזה יכול לראות לחלקנו כמו איזשהו דאת' סטאר, מסטאר וורס, ונראה, יכול להיות מאוד מאוד מפחיד, ברור שאצל רובנו זה לא יגיע לסקיילים האלה של אמזון, אבל עדיין ארכיטקטורה יכולה להיות מאוד, מאוד מורכבת ומאוד מהר. בואו נדבר קצת על אלטרנטיבה, מה שאנחנו קוראים לה פלקסיבל אלטרנטיב אצלנו, אז בעצם גישה שהיא טיפה פחות פופולרית, אבל אתם יכולים לקרוא עליה קצת באינטרנט, יש הרבה מאוד חומרים מאוד טובים, זה איזושהי ארכיטקטורת ביניים שנקראת מיני סרוויסס, והרעיון של מיני סרוויסס בתכלס זה להיות מאוד דומה למיקרוסרוויסס, אבל כן להקריב את הארכיטקטורל פרפקשן לטובת ביזנס ואליו, להבין שאתם לא נטפליקס ודיי וואן, יכול להיות שתרצו להגיע לשם יום אחד, אבל אתם מעדיפים שהארכיטקטורה לא תהיה מושלמת, אלא היא תהיה יותר אג'ילית ויותר גמישה ויותר מהירה, ואיך זה בא לידי ביטוי? אז קודם כל דבר שהוא מאוד שונה מיקרוסרוויסס, מיני סרוויסס מותר להם לשתף דאטה, מותר להם גם להשתמש באותו דאטאבייס, הקומוניקציה ביניהם היא יכולה להשתנות, היא תלויה, יכול להיות שבין מיקרוסרוויסס מסוימים יהיה מסג' קיו, יכול להיות שאחרים פשוט יתקשרו דרך הדאטאבייס במובן מסוים, דרך דאטאבייס משותף, ועוד הרבה דברים אחרים שיכולים לקרות, בדרך כלל באופן טבעי יהיה פחות סרוויסס, פחות דאטה סטורס and so on, פה יש עוד איזשהו גרף נחמד של גרטנר שמראה לכם קצת את המרחק בין מיקרוסרוויסס לסרוויסס מונוליטיים. אז במיני סרוויסס יכול להיות שיהיו מיקרוסרוויסס, למשל אצלנו אני אתן לכם דוגמה, אם למשל, וזה כל הרעיון פה, הרעיון פה הוא גמישות, אם למשל יש אצלכם איזשהו סרוויס שהביזנס שלו זה מ-day one אתם יודעים שהוא יצטרך לעמוד בסקייל מאוד גבוה ואתם מבינים שהוא ובוודאות יצטרך להיות גם בעתיד מיקרוסרוויס אחד ושווה לכם להשקיע באזור הזה, אז יכול להיות שאתם ממש תעשו מיקרוסרוויסס פול בלון באזור הזה, תדאגו שהדבר הזה ידבר עם אסס צ'יו, נצורון, נצורון. במקרים אחרים יכול להיות שלא, ופה זה בעצם הרעיון בדבר הזה, זה להיות גמישים. לשתף קוד זה גם משהו שהוא נהוג במיקרוסרוויסס, זה צורה שבה אנחנו עושים את זה למשל, זה עם packages פנימיים שאנחנו בעצם יוצרים ב-Hysolate, במקשה אנחנו עובדים עם NPM. והרעיון והעיקרון הכי חשוב, זה שכל הארכיטקטורה הזאת חשוב מאוד שהיא תהיה extensible, ושאם אנחנו רוצים עוד שנתיים להגדיל את הדבר הזה, אנחנו מאוד יהיה לנו קל להפוך את הדבר הזה ל-full blown microservice architecture. אני ארוץ על הטרנד הבא שלנו, הטרנד של המולטי-ריפו, שהוא גם טרנד שהוא בא יד ביד עם microservices, ואני אקפוץ ישר בוא נגיד ל-use case הסטנדרטי מקרו-ריק שהם עושים לעשות מולטי-ריפו, והרבה ארגונים שהם S-day scale, הם בוקשים את הדבר הזה, אז מתחילים בלבנות איזשהו מיקרוסרוויס חדש, אומרים טוב בוא נגדיר איזשהו branch protection כדי שלא כל אחד יוכל לדחוף למאסטר בלי review, בוא נגדיר CI, בוא נגדיר אולי איזשהו linter אצלנו, בואו נגדיר איזשהו testing infra, כי אני רוצה שיהיה לי unit testing ועוד testing נוספים שירוצו חלק מה-CI, ואז אנחנו מבינים אוקיי, יש פה הרבה boilerplate, אז בואו פשוט נעשה איזשהו template repository, שבו פשוט נשתמש וכל פעם שנבנה מיקרוסרוויס חדש, נשתמש ברפוזיטורי הזה ונחשוף את העבודה, אבל הדבר הזה לא לגמרי פותר את הבעיה, כי עדיין יכול להיות מצב שבו פתאום, אוקיי, עכשיו אני רוצה לשנות את הלינטרול הזה, או אני רוצה לשנות איזושהי קונפיגורציה, ואני צריך לעשות את זה על פני כל הרפוזיטוריז שיש לי בארגון, והדבר הזה שוב יכול להיות כואב, כמו שכבר הבנו. האלטרנטיבה שהיא טיפה פחות פופולרית, אבל גם קיימת בהרבה ארגונים, במיוחד פופולרית בארגונים שהם סופר גדולים, אז זה גם מה שקורה בגוגל, טוויטר, פייסבוק וארגוני ענק נוספים, זה להשתמש ברפוזיטורי אחד שכולל את כל המייקרוסרוויסס שלכם. ממש מגניב אם אתם ארגון מאוד גדול, והסיבה היא שהארגונים הגדולים האלה משקיעים הרבה מאוד זמן ומשאבים כדי לבנות תשתיתיות פנימיות שעוזרות לייעל ולהתמודד עם האתגרים של מונוריפו בצורה מאוד אפקטיבית. במקרים אחרים הדבר הזה הוא פשוט doesn't scale.
וקודם כל יש כל מיני בעיות כמו לעשות קלון, פשוט ברגע שיש הרבה מאוד מפתחים, הרבה מאוד קוד, הקלון יהיה מאוד איטי, גם בסביבות פיתוח מקומיות, גם ב-CI, הדבר הזה יכול מאוד לכאוב. קוד אינדקסינג ולחפש בתוך הקוד, זה יכול להיות משהו שהוא סופר כואב וסופר מציק שהקוד בייס שלכם יהיה ענקי. קרוס אינדפנדנסי זה משהו שהוא כואב, וגם מן הסתם הרבה CI/CD או version control services, הם עובדים הרבה יותר טוב out of the box אם אתם עובדים עם מולטי ריפו. ובמקרה הזה הפלקסיבל אלטרנטיב שאנחנו מציעים, במיוחד מתאים לארגונים שהם יותר קטנים, זה דווקא כן אולי להתחיל עם מונו ריפו, אבל כן עם כל מיני התאמות שכמו שאמרנו בעיקרון הקודם, העיקרון הכי חשוב זה שהדבר הזה יוכל להיות אקסטנסיבילי, וביום שבו תרצו לגדול, יהיה לכם מאוד מאוד קל להעביר את הדבר הזה להיות בארכיטקטורה אולי קצת שונה, אולי במולטי ריפו. ופה הרעיון הוא קודם כל לשים לב איך אתם משתפים את הדברים, לא סתם לזרוק הכל במונו ריפו ולגשת מתוך התיקיות ומתוך הסרוויס מאחד לשני, אלא מאוד לשים לב איך הדבר הזה קורה. במקרה שלנו אנחנו שוב בשביל קוד ויוטיליטיז וכולי, אנחנו משתמשים ב-NPM package פנימי, שפה הרעיון זה שגם אנחנו מפצלים את המונורי פה הזה, אז עדיין כל סרוויס בפני עצמו יוכל לצרוך את אותו NPM package כמו שהוא צריך אותו במונורי פה. עברו קונפיגורציות שקשה, אי אפשר לשתף דרך NPM package, אז אנחנו משתמשים בסימבוליק לינקס, כמו שאתם יכולים לראות פה בתמונה מימין, ופה בתמונה למטה בעצם אנחנו יכולים לראות אימפורט מאיזושהי חבילה פנימית שאנחנו מתחזקים אצלנו, במקרה הזה היא עושה דברים שקשורים ל-role-based access control. אני ארוץ על הטרנד האחרון שלנו להיום, שזה גם מן הסתם טרנד שהולך מאוד טוב יד ביד עם microservices, שזה continuous deployment ו-TDD, שמניח שהרבה מכם שמעתם על זה, והרבה חברות מאוד מאוד דוגלות בשיטה הזאת של test-driven development, מהרבה סיבות שהן מאוד נכונות ומאוד מתאימות הרבה פעמים לארגונים גדולים, והעיקרון הוא מאוד פשוט ב-continuous deployment, שינויים לפרודקשן קורים תוך דקות, כאילו אתם עושים pull request, עשו לכם code review, אתם מכניסים את זה, עושים merge, והדבר הזה מגיע ללקוחות מאוד מאוד מהר, הדבר הזה יוצר feedback loop סופר מהיר, מאוד אפקטיבי ומאוד מועיל, וזה הולך יד ביד מאוד טוב יחד עם TDD, שזה גם משהו שמאוד עוזר לשמור על code coverage מאוד גבוה לאורך קוד דרך הפיתוח, ולא להיזכר שהcode coverage שלכם קצת נמוך, וכל פעם לחפר על זה לכתוב את קצת טסטים. מה קורה במציאות הסטארט-אפים בעולם הזה הרבה פעמים? אז קודם כל, continuous deployment הוא הולך יד ביד עם test coverage סופר גבוה. אם אין לכם test coverage סופר גבוה, אתם לא עושים continuous deployment לפיצ'רים, אתם עושים continuous deployment למספר גבוה מאוד של רגרסיות והסתברות מאוד גבוהה, ובעצם זאת סוג של דרישת קדם כדי לעבוד continuous deployment by the book, מה שנקרא, ובאמת, אם מדובר ביוניט טסטים, הרבה פעמים זה קל, זה נוח, זה רץ מהר, הכל טוב, אבל במציאות של סטארט-אפים מיוחד, end-to-end tests ו-integration tests שהם טיפה יותר מורכבים, הם דורשים תשתיות והם דורשים יותר השקעה ויותר זמן, וגם ה-CI נהיה יותר מהיר, אז בגדול טסטים לוקח זמן לכתוב אותם, לוקח זמן לעשות להם review, לוקח זמן to maintain them, ובעוד שבארגוני ענק זה לא כזה דרמטי לכתוב עוד טסטים, כבר אני כותב פיצ'ר, כשאנחנו מדברים על קצב של סטארט-אפ שיותר קטן, הדבר הזה הוא נהיה סופר כואב, ובעצם הרעיון פה והאלטרנטיב שאנחנו דוגלים בו אצלנו, זה מן הסתם לא לזרוק ולהגיד, אוקיי, אני לא צריך טסטים, הכל טוב, הלקוחות שלי יתמודדו, ופשוט לכתוב בלי באגים, אלא הרעיון הוא כן לשמר את הטסטינג פירמיד המפורסם, שגם הרבה חברות יותר גדולות עובדות איתו, אבל לשמור אותו בעצם בדיאטה שהוא הרבה יותר סלים, עדיין הרשיו במובן מסוים יהיה הרבה מאוד דומה, אבל בעצם ההשקעה היא צריכה להיות הרבה יותר מקושבת, ובעצם אנחנו רוצים להשקיע את מאמץ הטסטים שלנו באזורים שהם הכי קריטיים, בעיקר ביוניט טסטים, זה משהו שהוא תמיד עדיף בלי קשר, אנחנו כן דוגלים ב-continuous delivery ולא continuous deployment, בגלל שברגע שהטסט קוורג' הוא לא מספיק גבוה, continuous deployment הוא עשוי מאוד בעייתי, ובעצם מה שאנחנו מתבססים עליו כדי לספק את ה-quality מספיק טוב עבור הלקוחות שלנו, זה להסתמך על סביבת סטייג'ינג שעליה אנחנו רוצים לפני שהקוד מגיע באמת לפרודקשן, ושם אנחנו יכולים, בוא נגיד, לתפוס ולשפר את הקוורג' שלנו בצורה מסוימת כדי להבטיח איכות שהיא יותר טובה תוך כדי שמירה על אג'יות מסוימת, וכמובן שהריליס קיידנס יכול מאוד מאוד להשתנות, אז זה לא בהכרח אומר שאתם צריכים לשחרר לפרודקשן בדיליי של שבועיים, יכול להיות שהספרינטים שלכם, במקרה שלנו הספרינטים שלנו הם ספרינטים של שבוע, ואנחנו משחררים בקצב יחסית מאוד גבוה, לפעמים גם עושים פיקסים על גבי סטייג'ינג, כדי שהדבר הזה
כן, בוא נגיד, הפידבק לופ אל מול לקוחות עדיין יהיה סופר מהיר. וכמובן, הערה האחרונה זה כן לתת השקעה משמעותית בתשתיות של מוניטורינג ואלרטס כדי לוודא שכשהקוד כבר מגיע לסטייג'ינג או מגיע לפרודקשן, אנחנו יודעים להגיד בצורה טובה מאוד אם יש איזשהם בעיות ולתפוס אותם הרבה לפני שהן מגיעות בכלל לאיזשהו לקוח. איזשהו גרף סיכום שהוא סופר בולפארק גרף כזה, כן, אין פה המלצה חד משמעית, כי כל הדברים שדיברנו עליהם הם נורא משתנים בין חברות, בין ביזנסים, בין סוגים של מוצרים, וזה משהו שהוא הוא באמת הוא לא אחיד לכל החברות, אבל הוא כן נותן לכם טיפה תחושה לאיך שלפות אנחנו תופסים את הסוג של best practice עבור כל אחד הדברים שדיברנו עליהם, על מתי ומה נכון להרבה סטארט-אפים, ומתי הדברים צריכים אולי to evolve, ומתי אנחנו צריכים לראות את השלב הבא. ושוב, העיקרון המסכם פה אולי לכל ההרצאה הזאת, זה תמיד לחשוב על העתיד, תמיד לזכור שאתם צריכים להיות נחמדים למפתחים שהולכים להגיע בעוד שנה, בעוד שנתיים, ולפתח ולהתקדם במוצר שאתם עובדים עליו, וכדי לעשות את זה, בכל החזיתות אנחנו רוצים להיות אקסטנסיביליים, ושלא נגיע למצב שאנחנו צריכים באיזשהו יום בהיר אחד להגיד, טוב, אנחנו צריכים עכשיו לשבור את המונוליט, או לשבור משהו ולכתוב הכל מאפס, כי התהליכים האלה, מהניסיון ומהכאב שלנו, באייסוף לפחות, הם יכולים לקחת כל כך הרבה זמן, שהם פשוט לא ישלמו באופן מלא, או שהם פשוט יעלו לארגון הרבה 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 מאוד משאבים וזמן. אז זה הסיכום שלנו, זה הסיכום שלי להיום. סטארט-אפ אינג'ינירינג הוא שונה, אסנשיאלי, מאינג'ינירינג בחברה שהיא יותר מצ'ור. אל תהיו פנאטים, אל תהיו במרכאות דתיים לגבי הקונספטים שאתם עובדים איתם. צריך תמיד לשאול את השאלות ולראות האם הדבר מתאים גם לביזנס. תזכרו שאתם לא נטפליקס, אולי אתם תרצו להגיע לשם יום אחד, אבל בטח אתם לא נטפליקס ב-day one, אז לא בהכרח כל best practice שהוא מתאים לכל שכתב נגיד מהנדס בנטפליקס על הדבר הסופר חדשני שהם עשו אצלם, לא בהכרח זה אומר ש-it applies on every company ושצריך להשתמש בזה תמיד. ושוב, תהיו נחמדים לכולם, אבל בעיקר תתחשבו בחברי צוות העתידיים שלכם. אז זה היה הטוק שלי להיום, ושנהניתם, אני נראה לי ניתן כמה זמן שאלות. כן, אז ואם לא נספיק, אז נענה על השאר כבר רגע בצ'אט. אז המון המון תודה רבה לאלון. תודה רבה.